היום גם למדנו את אקורד B7. איך עשינו את B7? הלכנו לאקורד EM, שאנחנו כבר מכירים, הלבנה שלנו. וכדי לעשות את אקורד B7, כרגע אצבע שנייה היא אצבע משותפת, שוב. ומה שקורה זה שאצבע שלישית יורדת מיתר אחד, באותו שריג, עכשיו היא במיתר שלישי בשריג שני, ואצבע ראשונה נכנסת ביניהם, וזה יוצר משולש. ואז שוב, נמנעים ממיתר שישי, משתדלים לא לפרוט עליו, מתחילים ממיתר חמישי ומקבלים את אקורד B7. בואו נראה שוב את החילוף, כדי לחזור ל-EM, מוציא את אצבע ראשונה ומחזיר את אצבע שלישית ללבנה. EM. עובר ל-B7. אצבע שלישית יורדת מיתר, והאצבע הראשונה נכנסת ביניהם.